שלום, אני יכול לעזור לך? כן, אני ראיתי אצלכם את ה... לנשים. כן. זה בא עם זה, נכון? יש לנו את הגרסה האירופאית, או את הגרסה האמריקאית. מה אתה מעדיף? אני לא כל כך יודע, אבל זה עם זה, נכון? תרשה לי להציע לך משהו חדש לגמרי. על זה שמעת? על זה... עוד לא שמעתי. או אני יכול להציע לך את הגרסה היותר פשוטה של זה. וזה גם... וגם... זה מגיע או ככה... או ככה. אם אתה יודע למה אני מתכוון. כן, אוקיי, אז אני אקח חבילה של שישה. שישה. ועם זה? כן. אוקיי. ו... אני מצטער, זה נגמר. לא, כמה זה עולה? בסדר, בערך לגובה... לא, לשלם. לשלם זה ב... קופה. קופה. תודה. יום טוב. סליחה, כמה אמרת שזה יעלה? בצ'קים או במזומן? טן טן.